שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד 6:30 עם כל ענייני היום, אבל קודם הכותרות. 68 בני אדם נפטרו אתמול מסיבוכי נגיף הקורונה, המספר הגבוה ביותר מפרוץ המגפה. אמש, סמוך לחצות, המאומות ברחובות בני ברק הפכו אלימות וקשות יותר. נהג אוטובוס שנסע ברחוב הותקף, האוטובוס הוצט ועלה באש, נהיה עם הקולות משם, וגם עם העיתונאים החרדים שמבקשים מהציבור להישמר. שוב, השתלטות פלסטינית על אדמות מדינה, הרשות נטעה כ-2,000 שתילי זיתים בשטח אש, סמוך לראש העין. באום אל פחם יוצאים להפגין נגד האלימות הגואה במגזר הערבי, ממלא מקום ראש עיריית אום אל פחם יהיה איתנו בהמשך, וגם מוסדות התרבות של תל אביב יפו נערכים לפתיחה מחודשת מיד אחרי הסגר. איך זה מסתדר עם נתוני התחלואה שממשיכים להיות גבוהים? נברר מיד. אבל אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות. מספר המאומתים לקורונה מאז פרוץ המגפה חצה הבוקר את רף ה-600,000, ו-68 בני אדם נפטרו אתמול מסיבוכי הנגיף, המספר הגבוה ביותר מפרוץ המגפה. אתמול הובחנו קרוב ל-5,000 ישראלים כחיובים לקורונה. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, ערב טוב. שלום, ערב טוב. נתוני התחלואה מוסיפים להיות גבוהים. אתמול מספר הנפטרים הגבוה ביותר מתחילת המגפה ליום. כן, ונראה שאנחנו גם הולכים הערב לחצות את 4,500 נפטרים מתחילת המגפה, כאשר אולי נתמקד במספרים הקשים יותר, כ-1,200 חולים במצב קשה, 300 מונשמים, מדובר ב-C של מספר המונשמים, ו-33 חולים שנדרשים למכשירי אקמו, לב, ריאה. אלו הנתונים הקשים, זה בעצם נקודת התורפת במערכת הבריאות, זה המקור גם לקולות המאוד מאוד כואבים ועצובים שאנחנו שומעים מערכת הבריאות, שמדברים על אי ספיקה, שמדברים על כך שהטיפול בחולי הקורונה לא יכול לעשות להיות מיטבי, בעיקר בגלל התחלואה הקשה שמאוד מאוד מעמיסה ומכבידה על המערכת. אנחנו רואים ירידה במספר המאומתים, אולי בימים האחרונים, כמובן יש לכך השפעות של אפקט סוף השבוע, מספר האחוז המאומתים עומד על כ-9.5%, אבל בעיקר מה שמדהיג, נכון שהער יורד למתחת לאחד, אבל בקצב התחלואה הגבוה, כאשר אנחנו מדברים על קרוב ל-9,000 חולים ביממה, גם בער שהוא פחות מאחד, זה עדיין מספרים גבוהים שעליהם מערכת הבריאות מנסה מאוד להוריד אותם. כן, כשאנחנו שומעים היום את ראש שירותי בריאות הציבור, דוקטור שרון אלרועי פרייס, אומרת שצריך לסגור את נתב"ג לפחות לחודש. כן, בעצם מה ששרון אלרועי חותרת אליו, זה אנחנו חייבים לקנות זמן. אנחנו מבינים שנתב"ג זה נקודת תורפה מאוד מאוד משמעותית לכניסה של מוטציות כאלו ואחרות, הדרום אפריקאית, ברזילאית, בריטית כמובן לישראל, ומכאן שאם אנחנו מבינים שבשביל לעצור את המוטציות חייבים להתמקד במסע החיסונים ולהעלות את זה ולהגביר את הקצב, בעצם שרון אלרועי פרס ובחירי מערכת הבריאות אומרים, תנו לנו זמן, תנו לנו לקנות זמן, בואו ונחסן כמה שיותר אנשים לפני שאתם מכניסים בחזרה שוב תחלואה לכאן לישראל. אנחנו יודעים כבר שלהכניס לפה תחלואה לישראל, להכניס לפה נוסעים לישראל, בלי בדיקות, בלי אכיפה מספקת של בידודים, זה דבר שלא יעיל, ואנחנו רואים כיצד ההדבקה מתפשטת, ולכן בעצם זו הקריאה. תנו לנו זמן, תסגרו את נתב"ג. כן, אז איך באמת אמורה להיראות כרגע תוכנית היציאה בצל הסגר, סגירת נתב"ג והמוטציות השונות שפקדו את המדינה? כן, אני גם אזכיר לך שתוכנית היציאה אמורה להתחיל כבר ביום ראשון לכאורה, כך החליטה הממשלה שערכת הסגר תהיה עד ה-31 לחודש בחצות. פרויקטור הקורונה נחמן אש היום הציג שתי אפשרויות, כאשר אפשרות אחת של יציאה איטית מאוד, וזאת לנוכח היקפי התחלואה הגדולים, גם התחלואה הקשה לא רוצים להכביד יותר על מערכת הבריאות, ותרחיש שני שהתחלואה הקשה יורדת, ואנחנו רואים השפעה משמעותית יותר לסגר וירידה בהדבקות, וגם באירועים התחלואים הקשים, ואז היציאה תהיה אולי מהירה יותר. ככל הנראה בשלב הראשון מדברים על גני ילדים שיצאו, עוד לא ברור באילו היקפים, עדיין לא ברור האם הקניונים, חנויות הרחוב יחזרו ומתי. יש לא מעט שאלות, כאשר למעשה אולי אפשר לומר שהמוטציה הבריטית, שכבר לפי הערכות בין 40-70% מההדבקות בישראל, מקור ההדבקה זה המוטציה הבריטית, בעצם היא הרבה יותר מדבקת, ומכאן שגם בישראל מבינים שהיא המוטציה או היא וירוס הקורונה השלט כאן בישראל, ומכאן שצריך הרבה יותר לצאת לאט מאשר בגלי התחלואה הקודמים. עוד דבר נוסף שגם פרויקטור הקורונה נחמן אש אומר היום, זה שאומר שאם לפני שבועיים אמרתי שהסגר השלישי יהיה הסגר האחרון, היום אני כבר לא יוכל לומר זאת בבטחה, בצורה ברורה.
וזה בעיקר על רקע המוטציות החדשות, וההבנה היא שהן משנות אולי את יכולות ההדבקה, אבל על פניו, ככל שנקנה זמן, ככל שיותר ויותר ישראלים יהיו מחוסנים נגד קורונה, כך נוכל למנוע התפשטות של תחלואה, וגם תחלואה קשה כמובן. כן, בהחלט מדאיג, כשאולי הנתון המעודד הוא ששר הבריאות יולי אדלשטיין מעדכן הבוקר שיותר ממיליון ישראלים כבר קיבלו את המנה השנייה של החיסון נגד הקורונה, אז יש אור בקצה המנהרה. כן, ובסך הכל חולגו כאן בישראל 3.7 מיליון מנות, בהם 1,100,000 של מחוסני המנה השנייה, כאשר למעשה אנחנו בודקים ברמה של כל מדינת ישראל, כ-29% מהישראלים כבר קיבלו את המנה הראשונה, 12.5% קיבלו את המנה השנייה, כעת המבצע מתמקד בעיקר בבני 40 ומעלה, ובצעירים, בבני נוער בגילי 16 ו-17 עד 18, כאשר בשלב הבא, ככל הנראה שבוע הבא, עוד שבועיים, יפתחו את הקריטריונים, את קבוצות התיאל, עדוף גם לצעירים יותר בגיל 20, 30 עד 40. כן, זה באמת מה שרציתי לשאול אותך. אתה יודע, מעולם לא הרגשתי יותר צעירה, כמו הרגע שבו אני מחכה שיגיע תורי להתחסן, אז מתי בעצם הדבר הזה ייפתח לכלל הציבור? לא ברור לחלוטין. גם התיעדוף הזה, לדוגמה, לתת לבני נוער, זה היה בעיקר תיעדוף פוליטי. אם את זוכרת, בני גנץ התנה את המשך הסגר נכון. בעוד שבוע וחצי בתנאי שיחסנו את בני הנוער בגילי התיכון, אז הם כעת בשלב הזה מתחסנים, אבל אתם צעירים, 20, 30, 40, עד גיל 40 לא מחוסנים כעת, זה עורר לא מעט ביקורת גם בקרב אנשי עסקים וקרב עצמאים שבעצם טענו, כיצד יכול להיות שנער שאין לו משמעויות לחבי בידוד לעשרה ימים יקבל חיסון, ואני איש עסקים או עצמאי צריך לסגור את העסק לעשרה ימים, שלא נדבר על תחלואה קשה, שלא נדבר על צעירים עם עודף משקל או סכרת או בעיות מחלות רקע קלות שעלולות להחמיר בגלל הקורונה, הם לא כעת בקבוצת התעדוף. אפשר להניח שזה עניין של שבוע, שבועיים עד שירחיבו יותר את המבצע, ככה זה עובד בדרך כלל. אנחנו רואים שכל שבוע יותר ויותר פותחים את השורות ומאפשרים לקבוצות משמעותיות יותר להתחסן. כן, אוקיי. אני אמתין בסבלנות. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. בשורות טובות. בשורות טובות. אמש סמוך לחצות, המהומות ברחובות בני ברק הפכו אלימות וקשות יותר. נהג אוטובוס שנסע ברחוב הותקף, ככל הנראה על ידי נוער נושר, ופונה לטיפול בבית החולים. לאחר מכן הציתו הנערים את האוטובוס שעלה בלהבות. מצטרף אלינו אריה ארליך, עורך עיתון המשפחה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה אנחנו יודעים על מה שקרה שם אתמול בתקרית הזו עם האוטובוס? מה שאנחנו יודעים ברמת הדיווח זה מה שכולנו ראינו. יום של מהומות בבני ברק, שבסופו, סמוך לחצות אתמול, אוטובוס ריק הועלה באש, אוטובוס של חברת אפיקים. הנה, אני רואה שאתם מראים כרגע את התמונות של האוטובוס הבוער. אבל אני לא כאן כדי לדווח ברמת הריפורטינג, אלא כדי לומר להשמיע את האמירה המוסרית המאוד מאוד ברורה ונחרצת שלנו כמגזר חרדי, שאנחנו מאוד מאוד בהלם, קמנו הבוקר לתמונות שמאוד מאוד היה קשה לנו לראות אותם, מאוד קיווינו שלא נראה תמונות כמותן. נכון שמדובר בנוער שוליים, בנוער נושר, יש שטוענים שהם אפילו מחוץ לבני ברק, אבל בסופו של דבר זה קורה בגבולותיה של עיר שמחנכת את ילדיה לעדינות, לדרך ארץ, למידות טובות, לנעימות הליכות, ולראות דברים כאלה, לראות מחזות כאלה שאפילו במחנות פליטים הם חריגים. כן. זה מאוד מאוד מצער. אז למי היום אריה היית מפנה אצבע מאשימה כשאתה רואה באמת את התמונות הללו? אני לא בעניין של להפנות אצבעות מאשימות. אין ספק שזה גם מצריך את מנהיגי בני ברק, את הפרנסים המקומיים, לבדוק את עצמם. אני משוחח לאורך היום עם המון תושבים בבני ברק שמספרים לי על קבוצות של נוער שוליים שהתושבים סובלים מהם מדי יום שישי בערב לאורך השנה, וכנראה שהטיפול בנוער הזה הוא לא מספק. אבל צריך גם לומר את האמת, הסגר הכוללני שהוטל על כל תושבי מדינת ישראל ככל הנראה לא הותאם לכל סוג של אוכלוסייה, לכל סוגי האוכלוסייה. ואם ניקח את בני ברק, שזו עיר ברמה הסוציו-אקונומית מאוד נמוכה, עם יחידות דיור של בסדר גודל של 75-80 מטרים בממוצע, שלתוכן, תוך השלושה, 2.5 חדרים האלה נדחסות 10, 12, 15 נפשות, אז ברור שזה סיר לחץ מבעבע, כשאין לימודים ואין פעילות ואין אירועים ואין שום דבר,
אז ילד יוצא, בן נוער יורד לרחוב, ואז רואה שוטרים, ויש אקשן, ויש יריות באוויר, ויש בני נוער נושר או לא נושר, שמתגודד ומתחכך עם השוטרים, ואין ספק שסיר הלחץ, אז אני יכול לומר שאתמול בצהריים כבר ראיתי את זה מתקרב, אני אפילו צייצתי בטוויטר, אמרתי, בני ברק יושבת על סיר לחץ, עוד כמה שעות זה התפוצץ, וזה מה שאכן קרה, כי ברגע שיש מתיחות מתמדת, בין בני נוער לבין שוטרים, בסופו של דבר היה ברור שזה יידרדר כן. למחוזות שאף אחד מהצדדים לא רוצה לראות. אז אין ספק באמת, שגם... ואם באמת אנחנו מדברים, ארי, על התקרית הזו של האוטובוס שהוצאת ונהג האוטובוס שהותקף, בוא תשמע איתי ביחד איך נשמעה אתמול השיחה למחבי האש. הנה. זה לא הקטע הזה, רצינו לשמוע את אותה השיחה כן, למחבי האש. כן, זאת תקרית הירי באוויר. כן, כן, רציתי שתשמע איתי ביחד את הקטע שבו מתקשרים למחבי האש, אבל אולי בוא נסה להסביר לנו מה קרה שם אתמול עם מחבי האש, שהיו רק בקצה הרחוב ובעצם לקח להם... אז הנה, אני באמת אומר, אני מתאר לעצמי שמה שרציתם להראות, זו באמת שיחה שלטענת התושבים, לאורך שעה, יותר משעה, ניסו להשיג את מחבי האש, מחבי האש התחמקו, לא ענו, הגיעו פיזית אל מטה מחבי האש, דפקו על הדלת, אמרו להם, יש שריפה, מדובר בסכנת חיים, ולפי הטענות, אני לא בדקתי אותם, אבל לפי הטענות שנפוצו היום מכמה כיוונים, תושבי בני ברק ועדי ראייה, אכן כנראה, ואני מסייג ואומר לכאורה, הדברים יצטרכו להיבדק, למישהו כנראה היה נוח לראות את ההסלמה הזו, לראות שהאוטובוס ממשיך לבעור, כדי אולי... אני לא יודע, אני לא רוצה להסיק את המסקנות, אבל יכול להיות, לטענת תושבי בני ברק, הרצון היה שככל שהתמונות יהיו קשות יותר והסלמה תהיה חריפה יותר, ככה ניתן יהיה אולי להשליט סדר בבני ברק כן. או לגרום אי נעימות לתושבי בני ברק. אז בוא ננסה לשמוע עכשיו. אני לפחות כמוביל דעה שנייה במגזר החרדי, לא רואה את עצמי במקום עכשיו של להשין. דבר ראשון, המחזות האלה באמת באמת כן. מצריכים לחשבון נפש, ונכון שזה נוער שוליים, ונכון שהטענות האלה, שאפילו לא מתגוררים בבני ברק, אותם בני נוער, אבל עדיין זה לא מחזה שהיינו רוצים לראות בעיר של תורה, ברור, בעיר שמחנכת למידות בדרך ארץ. אריה, בוא ננסה, אריה, עכשיו, אריה, אני רק שים נקודה, אריה, רק שים נקודה, בוא נשמע, ננסה עכשיו לשמוע את השיחה למחבי האש, הנה. חיבוי, שלום, דבר, עודד. תקשיב, מחייגים אליכם כבר רבע שעה, זה ממש לא פייר מצדכם. כן, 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 הרבה אנשים חייגו אליי לומר שאתם לא מרימים את הטלפון. מי אתה, אדוני? רבע שעה ברחוב השומר, אוטובוס עולה באש, ועד רגע זה אתם לא מגיעים. איזה עיר, בני ברק? בני ברק, כן. אנחנו בדרך, אדוני. בדרך רבע שעה. אנחנו בדרך. זה בניין ל... אדוני, אתם קיבלתם הוראה לא לענות. כבר רבע שעה מחייגים אליכם. כן, אריה, אז כשאתה אומר, היה להם נוח לא להגיע, למה אתה מתכוון? כן, תחנת כיבוי האש נמצאת באותו רחוב, אם זה רחוב השומר, מדובר ממש כנראה במטרים ספורים, זה מעורר סימני שאלה. אין ספק שההימנעות של מחבי האש מלהגיע, אני לא יודע, נשמע מה יש להם לומר, אולי הם יטענו כל מיני טענות, אבל זה מעורר סימן שאלה. אין ספק שמדובר גם בסכנת נפשות, ברוך השם לא נגרם נזק לנפש, רק לרכוש, אבל זה יכול היה להסתיים אחרת. מדובר, כמו שאתם יכולים לראות עכשיו בתמונות, בסמיכות לבנייני מגורים, עם תינוקות, עם נשים וילדים, מאוד מאוד מעורר סימני שאלה, גם העניין הזה יצטרך להיבדק. אני שוב חוזר לעניין של חשבון הנפש הפנימי, אבל גם הרשויות מגלות כאן אכיפה מסוג שהוא לא נכון. המחזות שראינו ביום חמישי בבני ברק, לאחר התקרית עם הניידת הסמויה, איך שלילה שלם התמודדו תושבי בני ברק עם פרעות של משטרה, של שוטרים שמקים בלטמים, אנשים בלתי מעורבים ברחובות, בעלות, כן. מסוקים שעולים לאוויר. אתה חושב שיכול להיות שהמשטרה, מה שנקרא, עברה מ-0 ל-100 בבת אחת, כלומר, מאיזושהי סוג, אולי עם הטירנות במגזר החרדי, פתאום בוא ניכנס בכל הכוח, וזה מה שהלהיט שם את הרוחות? אין ספק שמה שהיה ביום חמישי, בליל הפרעות של יום חמישי בבני ברק, לא היה אכיפת חוק. אני מדבר על אחרי האירועים עם הניידת ביד איזה, באיזה סמטה בבני ברק, במעורבות של 5-6 נערים שחיבלו בניידת סמויה. לאחר מכן כנראה, מה שזה נראה זה שהמשטרה פשוט נלחמה על כבודה הפגוע,
ולא הייתה שם אכיפה, האנשים שהוקו ונעצרו ונרדפו על ידי המשטרה, הם לא קשורים בשום צורה שהיא לתקרית, אין ספק שיש מוטיבציית יתר, כמו שאת אומרת, יש מקרים של חוסר אכיפה, אירועים שיכולים לעבור בשקט, ואנשים שהתקשרו למשטרה והמשטרה לא תגיע, אבל כשבסופו של דבר מישהו מדרבן את המשטרה, אולי בתקשורת, או שיש איזשהו אירוע שמגיע לחשיפה תקשורתית גבוהה, אז למשטרה, המשטרה מתמלאת במוטיבציית יתר, וזה מה שראינו ביום חמישי, ובעקבות כך ראינו את יום... אני באמת רוצה לשאול אותך, אריה, איך נראית היום בני ברק? נרגעו שם ארוחות? אני מבין שבאופן יחסי נרגעו ארוחות. יש גם קריאה של רבנים מכל החוגים לכל בני הנוער, לא להתקרב, אני מדבר על בני הנוער שהם שרים למשמעת הרבנים, שזה בחורי ישיבות שהם גם הם נמצאים בבית, וילדי תלמודי תורה שגם הם נמצאים בבית מכיוון שהם לימודים, וזה... אם יש לי חצי דקה לסוגריים, זו הבעיה, כאן שורש הבעיה, שכאשר מטילים סגר, צריך גם להתחשב בתנאים של תושבים בעיר, שהדירות קטנות וצפופות, ומספר הנפשות הוא גבוה, ואין פתרונות של זומים, ומרחבי הלמידה בטלפון, הם לא מאפשרים לכל ילדי הבית, הרי יש קו טלפון אחד בבית, ואולי שני טלפונים סלולריים להורים, אבל מדובר בחמישה, שישה תלמידים שצריכים פתרון, אז רואים ילדים שיושבים בחדרי מדרגות, ושומעים את השיעורים במשותף, אלה לא תנאים שמותאמים למגזר חרדי, צריך להבין את זה, הממשלה שיושבת, יש כאן ממשלה, יש כאן ריבון במדינת ישראל שמתכנס לקבל החלטות, שאין ספק אגב שההחלטות האלה נוגעות לבריאות של כולנו ולרצון למגר את המגפה, אף אחד לא חולק על כך, אבל כן. צריך גם להתאים את הסגר, להתאים את התנאים לצרכים של האוכלוסיות השונות ושל המגזרים השונים, אי אפשר להטיל את אותם תנאים דרקוניים על משפחה של 4 נפשות ב-210 מטר ועל משפחה של 12 נפשות ב-80 מטרים. כן. זאת אומרת, צריך שתהיה איזושהי התאמה דיפרנציאלית, צריך להתחשב בצרכי התושבים. אני לא יודע לומר עכשיו, אני לא יושב בקבינט הקורונה, ולא יודע להגיד מה הפתרון הספציפי שצריך, אבל אין אבל ספק אתה, שזה לא יכול להימשך, המצב לא יכול להימשך. כן, אתה מציע פה לא מעט פתרונות. אגב, הייתי מאגד את הכל לטור דעה אצלך בעיתון, בהחלט דברים שחשוב שישמעו. אני על זה. אריה ארליך, תודה כן. רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. כן, אז אתמול באמת שמענו את מנהיג הפלג הירושלמי באשדוד, קורא לאנשים לצאת לרחובות, ומהצד השני יש לא מעט קולות שקוראים לציבור החרדי להישמר. כזהו מאיר ברגר, הפרשן הפוליטי של עיתון המבשר. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב. אז אתה כותב השבוע טור שכותרתו אני מפחד על אבא שלי. תסביר לנו. תראי, אני חושב שישנה תופעה שרווחת בציבוריות הישראלית, היא לא נולדה בעידן הקורונה, אבל היא מקבלת עצימות יתר בעידן הקורונה. מכירה את תופעת אתם ואנחנו, אין כמעט חרדי שלא נתקל באמירה הזו כשהוא נמצא בוויכוח או בתקלה כלשהי עם ציבור חילוני, ולפעמים שזה קצת מקבל הרמת טונים, או אפילו מעבר לכך הוא נתקל באמירה, אתם תמיד. וזה בא לידי ביטוי בעצימות יתר בעידן הקורונה, כשבודדים, כשפרטים, כשאינדיבידואלים חרדים, או בעלי חזות חרדית, מבצעים מעשה זה או אחר, ישר הדברים הללו מיוחסים לכלל המגזר. הרי לא יעלה על הדעת ש... הרי כל אתר באינטרנט מתפאר במדור משפט ופלילים, ושמה יש אין ספור מעשים לצערנו שנאכפים על ידי המשטרה יום יום, שעה שעה. כן. המעשים הללו מבוצעים בדרך כלל על ידי גלויי ראש, אף אחד לא מעלה על הדעת לייחס מעשים של בודדים למגזרים שלמים, אבל בציבור החרדי, חרדי שמבצע מעשה פשע זה או אחר, ישר מקבל את ההתייחסות של המגזר כולו. ואת שאלת אותי, למה אני בעצם דיברתי על אבא שלי? כן. אני אספר לך. אבא שלי פשוט מתגורר בתל אביב. אני גדלתי בתל אביב, ואני גדלתי עם אוכלוסייה חילונית. סבים שלי, סבתות שלי, כל המשפחה שלי מתל אביב, עד היום גם שם. וידענו לחיות בדו-קיום, יש שם קהילה חסידית אפילו, קהילה של בלז. הכל בסדר בדרך כלל. גם כי התל אביבים בדרך כלל מאופיינים בכך שכל אדם חי לעצמו, וגם משום שיש הרציונליות, אנשים לא ממהרים להתאפס אחד על השני, אבל כן. בעידן הקורונה, כמו בכל פעם שיש מתח סביב הציבור החרדי,
אמרתי לאבא שלי, אבא, תשמע, עכשיו קצת מתוח, אתה אין לך עיתונים, אתה לא מחובר לטלוויזיה, אתה לא רואה מה קורה, אני אומר לך, הגזרה בוערת, שב בבית, עזור את הקורונה, ועזור גם את אלף המטרים, שב בבית, אני לא ממליץ לך להסתובב. אז אני חייבת לשאול אותך, מאיר, אתה רואה מה שקורה ברחובות, אתה יכול להבין מהצד השני את הציבור שאומר, 40% מהנדבקים הם הציבור החרדי, הסנקציות, הסגר מוטל על כולנו באופן שווה, כשאחוזי ההדבקה למעשה הם לא מחולקים באופן שווה בין המגזרים. תראי, אני לא, אמרתי לך, אני יכול להיכנס למספרים, כי גם בעניין הקורונה, את אומרת לי 40% אחוזי הדבקה אצל החרדים, אבל אנחנו שומעים את פרויקטור הקורונה, וגם את אלה שמציגים את הנתונים ממשרד הבריאות ומהמשטרה, והם לא מתארים רוב שרובה של התחלואה אצל המגזר החרדי, הם מתארים משהו כמו, נכון, התחלואה גבוהה מאוד, הם מתארים 70-30, אבל אני גם לא חושב שזה נכון להתאפס, ללכת למקום הזה, משום שעדיין אנחנו לא מדברים פה על עציות או על היעדר עציות, אנחנו מדברים פה על העניין של הציור המגזר כולו כמי שנוהג שלא על פי החוק. Okay. אם זה בהפרה קולקטיבית, אם מדובר בפתיחת מוסדות חינוך שכלל המגזר החרדי מצויר כמי שמפר את החוק, וגם אם כבודד, זאת אומרת, כל מעשי הבודדים שראינו בבני ברק ביום חמישי האחרון שבוצע על ידי כמדומני 4 אנשים, ואם במעשי למש כפי שקודמי תאר בדבריו, שמדובר על מעשים של בודדים, הציבור כולו נצבע בצבע אחד. כן. אני רוצה לספר לך מה קרה. אבל אני חייבת לשאול אותך, אבל מהצד השני, כי אתה מתגורר באשדוד, ואתה ראית מה היה שם במהלך השבוע, מפקד תחנת משטרת אשדוד בעצמו, כבר הגיע פצוע אחרי שחטף מכות באחת מהפרות הסדר האלה שם, אז מהצד השני, אתה יודע, צריכה להיאמר גם ביקורת על ההתקפות האלה כלפי השוטרים. אז הנה, אני כבר אגע עם אשדוד, אבל אני רוצה רק להשלים את מה שקרה לאבא שלי. אבא שלי יוצא החוצה, עומד לתומו ברחוב, רכב עוצר לידו, הבהיל אותו בעצם עצירתו, פותח את החלון ומתיח בו מטר כללות. עכשיו, אבא שלי עשה צבא, משלם מיסים, שומר חוק, את יודעת, עוד אדם. מה לא, ולמעשה הבודדים שבוצעו אתמול בבני ברק, או לחילופין לאלה שלא מצייתים לחוקי הקורונה, שגם עליהם ניתן, אתה יודע, להתווכח האם ניתן לגדף אותם, או ניתן להפעיל אלימות עצמאית כלפם, או לא, אבל עזבי, מה הקשר בין בודד, בין פרט חרדי לבין אחרים? עכשיו אני אתייחס לאשדוד. Okay. את אומרת לי, אשדוד, זו דוגמה מצוינת. אני כיום מתגורר באשדוד. אשדוד, 25% מהמצביעים באשדוד הם מצביעים חרדים, זה בעצם משקף את התמהיל שממנו מורכב הציבור האשדודי. יש כאן המון המון חרדים, המון ציבור חרדי עצום, הוא משתייך למגוון פלגים, לספרדים, ללטאים, לחסידי גור, חסידי בלס, חסידי ויז'ניץ. למה אני אומר את כל זה? משום שאלו שביצעו את ההפגנה, ואלו שפתחו בריש גלי ויצרו את הבלגן הזה, זהו קומץ קטן שמזוהה עם הפלג הירושלמי, ישיבת גרודנה, אפשר להתווכח האם הם נוהגים נכון או לא, אבל כלל הציבור האשדודי החרדי, כלל לא קשור למעשים הללו, ואני אומר לך את זה באחריות, כמי שגר פה באשדוד, לצורך העניין יש רוב הגימל ורוב הזין, רוב הגימל הוא מעורב, שם נמצאת ישיבת גרודנה, שם האירוע בלגנים, רוב הזין הוא רוב שהוא כל כולו חרדי, השקט נשמר למעשה, מופת, משום שרוב הציבור החרדי באשדוד לא קשור להפגנות הללו, לא קשור לפרובוקציה, והנה את כצופה מהצד, כמי שאינה נמנית על הציבור החרדי, סבורה שהציבור החרדי באשדוד כולו יצא להפגנה, כולו התעמת עם השוטר שנפצע, אבל הדברים הללו ממש לא נכונים. עכשיו תתארי לעצמך שבדיזינגוף סנטר בתל אביב התעמתו עם שוטרים ושוטר נפצע, היה עליה לדעת של מאן דהוא לומר שה
תל אביבים פורעי חוק, שהחילונים בתל אביב כולם פורעי חוק. אני רגע עוצרת אותך, כי אני חייבת לשאול אותך מה חשבת על, באותו הקשר, על המודעה של מרץ, שמעלים תמונה וכותבים שמדובר בסכנה לציבור, תמונה של מנהיג חרדי, וכותבים שמדובר בסכנה לתחלואה של סכנה לבריאות הציבור, כך הם כותבים. לי זה הזכיר קצת מודעות אנטישמיות כאלה מארצות הברית ואירופה, שמאשימים את היהודים בהפצת קורונה. מה חשבת על זה? אני אגיד לך את האמת, אני לא הופתעתי, ואני חושב שזה רק הפרומו, בשביל שאנחנו נמצאים במערכת בחירות, ויש פה מטרה אחת. מטרת העל היא להזיז את בנימין נתניהו בכל מחיר, והדרך הקלה ביותר והנכונה במרכאות מבחינת קמפיין פוליטי זה ללכת על הראש של החרדים, על השותפים שלו, אלה שמחזיקים למעשה את ליבת הקואליציה מעבר לליכוד, ולכן איך אומרים, וכל המרבה הרי זה משובח, ואני אומר את זה בנימה עצובה ואירונית. ישראל ביתנו בהכוונת אביגדור ליברמן עושה את זה כבר שנתיים בצורה אגרסיבית. ציית השוואות מקודם לימים אפלים, אני חושב שאיך אומרים, הוא עושה את זה יום יום, שעה שעה, מרץ מצטרפת לעניין הזה בווריאציה כזו או אחרת, אבל למעשה זאת נחלת כלל המפלגות שמבקשות להפיל את נתניהו, חלקם עושים את זה יותר בעדינות, חלקם עושים את זה יותר באגרסיביות, מציבות את זה בחוד החנית, בחוד החנית, אבל למעשה המכנה המשותף, אנחנו נמצאים במערכת בחירות מדממת, הלאט להזיז את נתניהו הוא עצום, כל השיטות לגיטימיות. אז אם הזכרת את זה, אולי עוד שאלה לסיום, כי בכל זאת אתה גם פרשן פוליטי, דיברת על הלאט להזיז את נתניהו ביום שאחרי הבחירות, האם יש איזשהו תרחיש שבו החרדים יושבים עם קואליציה בלי הליכוד? תראה, אני חושב שכרגע לא נכון לדבר על קואליציות אפשריות, משום שהרציונל הטבעי זה ללכת עם בנימין נתניהו, וכל עוד יתאפשר לו להקים ממשלה, הם ילכו איתו, אין משום הכרת הטוב, ואין משום שגם ניסיון העבר הוכיח שבנימין נתניהו הוא היחיד במערכת הפוליטית שהוכיח שהוא נאמן לשותפיו ומכיר בצרכיהם ובאורח חייהם. ולכן הנטייה הטבעית הלכת עם נתניהו. אם וכאשר לא יסייע ביד נתניהו להקים ממשלה, להקים קואליציה, אני חושב שהמשחק נפתח מחדש, וזה פחות יהיה השאלה האם כן גדעון שר או לא גדעון שר, זה יותר יהיה מה הם יהיו קווי היסוד של הממשלה האלטרנטיבית. כלומר, האם לפיד יהיה חלק ממנה, האם אביגדור ליברמן יהיה חלק ממנה, במקרה כזה לחרדים אין מה לחפש בקואליציה כזו שהם מטווים את קווי היסוד, זה לא משנה אם בראש עומד שר, בנט או מישהו אחר, ואם אם הם לא יהיו שם, אז זה שוב, אז המשחק נפתח מחדש ואפשר לדבר על הכל, אבל כפי שאמרתי, כל עוד לנתניהו יתאפשר להקים קואליציה, החרדים יעדיפו ללכת איתו. מאיר ברגר, עיתון המבשר, תודה רבה לך, תודה. תודה וערב טוב. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ראשונה, מיד אחריה נהיה עם המחאה במגזר הערבי נגד האלימות הגואה וגם עם ההשתלטות הפלסטינית על אדמות מדינה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. עשרות בני אדם הפגינו בסוף השבוע מול תחנת המשטרה באום אל פחם במחאה על אוזלת ידן של הרשויות במאבק באלימות בחברה הערבית. צעיר תושב העיר נורה למוות, הוא פונה למרכז רפואי, שם נקבע מותו. מצטרף אלינו זקי אגבריה, ממלא מקום ראש עיריית אום אל פחם. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מה קרה שם ביום שישי? קודם כל ביום שישי הייתה תפילה בכניסה לעיר כמחאה על מה שקרה לפני שבועיים, ניסיון הרצח של ראש עיריית אום אל פחם לשעבר דוקטור סלימאן אגבריה. ואחרי התפילה כמעט 10 דקות, ربع ساعة, שמענו שנורה סעיר באום אל פחם, נורה למוות בדיוק דקות אחרי התפילה ואחרי המחאה בכניסה לעיר. כשצריך לומר, הוא קורבן הרצח הרביעי במשפחה הזו תוך שנה וחצי. כן, נכון. לצערנו. כן.
כשגם את ראש העיר... נכון, זה הרביעי. כן. כן, תמשיכי, כן. כשגם את ראש העיר לשעבר של אום אל-פחם ניסו לרצוח. כן, ניסו לרצוח אותו, עכשיו עד עכשיו הוא בבית חולים, הוא במצב, הוא התחיל להשתבר, מצב יציב, אבל כמעט היה ניסיון רצח, זה היה בנס שאנחנו עכשיו, אנחנו שמחים שהוא מסתבר במצב יציב. למה? מה קורה שם? ריב חמולות? ריב משפחות? קודם כל לא, אני רוצה לדבר על תופעה, אני חושב שתופעה הזאת, בו זמנית היום, גם אתמול, שמענו שביפו נרצח מישהו, גם בצטפון, גם בו ושם. אני חושב שמדברים על תופעה שהולכת בגואה ומחמירה. אנחנו בשפל עכשיו, אפילו האלימות גם זלגה ליעדים חדשים, יעדים אנשי ציבור, מנהיגי ציבור, שאנחנו ראינו אתמול גם ביפו, שאיש ציבור, איש חברתי שנרצח מול הבית שלו, גם באום אל-פחם זה היה לראש עיר לשעבר. אני חושב שיש עלמת עין, יש זלזול מצד המשטרה. קודם כל אני לא רוצה לדבר רק על המשטרה כישות עצמאית, אני מדבר על ממסד או על מנגנון גדול שיושב בראשו ממסד שולט במדינה. כן. הממסד זה הוא הדבר שאנחנו מאשימים אותו בעלמת עין, באי קבלת החלטות אסרטיביות למיגור האלימות. יכול להיות זקי שבאיזשהו מקום המשטרה מפחדת לנקוט יד קשה במגזר הערבי, פועלת איפה שנוח לה ואיפה שקצת יותר קשה, פועלת פחות? אני לא חושב ככה. הם יכולים, אני חושב שבשנות ה-2004, הם כמעט חסלו במיגרו את האלימות במגזר היהודי. לצערנו, אני חושב שמישהו אמר, שהוא חוקר שאמר על דבר, על הטיפול באלימות, באספת הנשק במגזר, חוקר ידוע, אני שכחתי את השם שלו מן הסרט, הוא אמר, כנראה יש שני סוגי נשק, נשק שהוא בלילי ונשק ביטחוני. כן. נשק בלילי מעלימים עין, ונשק ביטחוני תמיד תופסים אותו, אוספים אותו. כן. לכן אני חושב צריך להיות צעדים אמיתיים להשליט ולהחזיר סדר ביטחון במגזר, אחרת אנחנו לא יכולים לשכנע את הדור הצעיר, שהיה בשנות ה-2000 היה צעיר מאוד, והוא חווה וחי את האלימות במשך 20 שנה. כן, אם לא משוכנעים, הוא לא יכול לעמוד. כשצריך לומר, אגב, זקי, אנחנו רק בינואר ומתחילת השנה נרצחו 12 אזרחים ערבים. כן, 12, אנחנו עכשיו כמעט, אני חושב, אם חס וחלילה זה יימשך ככה, זה יגיע יותר מהשנה שעברה, אולי כפול ממה שהיה בשנה שעברה. כן. לכן צריכים לטפל בזה, מדברים על תוכניות ארוכות טווח, אני קודם כל, לעזוב את התוכניות, זה בסדר, תוכנית ארוכת טווח, זה לוקח שנים, זאת תוכנית אב, מאסטר פלאן, שצריך ללכת איתה כמה עשרות שנים. אני רוצה קודם כל לטפל באלימות, אני לא יכול לחנך ילדים בזמן שהנשק משתולל ברחובות. כן. איך אפשר זה? איך אפשר לישון בבית? איך אפשר להחזיר את הביטחון לבית שלי, לילד שלי? קודם באמת... כל, בזמן, לפני מספר שנים, חשבנו שזה רק בין אנשים, בין חמולות. עכשיו זה זלג, צעת בצורה, יש עליית מדרגה לאנשי ציבור. אנחנו גם כמנהיגי ציבור, אנחנו גם מפחדים שזה גם יזלוג לאנשי ציבור שעכשיו מכהנים ברשויות המקומיות. אז אני באמת חייבת לשאול אותך, כי דיברנו על ניסיון הרצח של ראש עיריית אום אל-פחם, ואתה מדבר על הניסיון של הפגיעה באישי ציבור, אתה חושש לחייך? קודם כל, כולנו צריכים לחשוש לחייהם, כי אנחנו ראינו שזה פעמיים בתקופת בפרק זמן קצר, היה רצח לאיש חברתי אתמול, וניסיון רצח לנציג ציבור. גם היו לפני כמה חודשים יריות על בתים בצפון של אנשי ציבור, נבחרי ציבור. אנחנו לא מתייאשים, לא מפחדים, אנחנו חייבים לשרוד ולחיות, וגם חייבים להיאבק בזה עד הסוף. לא מתייאשים מזה, כי אנחנו בסופו של דבר אנחנו ננצח את האלימות. יש הרבה דרכים לפתרון את האלימות, יש ועדות סולחה, אפשר גם, אנחנו מקימים עכשיו ועדות סולחה,
יש כל מיני דברים, אבל אנחנו, מה שאנחנו רוצים עכשיו מהממסד, שיקח ברצינות את הנושא הזה, ויתבל בו עד השלטת הסדר בתוך המגזר. כן, בהחלט מכה שחייבים למגר. זקי אגבריה, ממלא מקום ראש עיריית אום אל-פחם, תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה. ערב טוב. 35 מיליון שקלים הועברו ממדינות זרות להשפעה על מערכת החינוך בישראל, כך עולה מתחקיר של אתר ערוץ 20, לפיו באופן שיטתי, ארגוני שמאל פועלים להחדרת ערכים זרים למערכת החינוך כאן בישראל, ומצטרף אלינו אורן הניג, מרכז ליבה, שלום ערב טוב. ערב טוב, שלום וברכה. בוא תסביר לנו במה מדובר. כן, אז צריך לזכור, דבר ראשון שזה ה-34 מיליון האלה הם קצה קרחון, ואני אנסה להסביר. אנחנו מדברים על כסף שעבר, לא מארגוני שמאל, אלא רק כסף שעבר ממדינות זרות. מדברים על האיחוד האירופי עם 10 מיליון ש"ח, על ארצות הברית עם מעל 15 מיליון ש"ח, על גרמניה עם 10 מיליון ש"ח, זה ה-35 מיליון. אז בי עוד כל מיני קרנות זרות שמתערבות, כל מיני עמותות שמאל שמתערבות, פה אנחנו מדברים רק על כסף שהגיע ממדינות זרות. כן. עכשיו, הכסף הזה הוא לא נועד לשיעור מולדת ולא בשביל מורשת קרב על ששת הימים, הוא מגיע לתוכניות חינוכיות שבעיקר לרוב מגיעות, למשל, חינוך לחיים משותפים. נשמע סך הכל טוב, חיים משותפים דבר יפה. אבל, צריך לדעת, חינוך לחיים משותפים היום זה יתשטש, שערבי ויהודי זה אותו דבר, כן. וצריך לדעת להסתכל על... אבל יום... אז מי מעביר את מערכי השיעורי האלה? כלומר, איך, איך הדבר הזה לא. נכנס למערכת החינוך? כן. בוא תסביר לנו יפה, איפה מתחילה הבעיה בעצם? הבעיה לרוב מתחילה עם הדבר שנקרא מתח. מתח, אנשים נורא מתבלבלים, חושבים שזה משהו של משרד החינוך. מרכז טכנולוגי חינוכי שיושב תחת משרד החינוך, יש לומר. הוא לא יושב תחת, הוא נמצא בשיתוף עם משרד החינוך, אבל הוא גוף פרטי שעובד בצורה פרטית. אוקיי. הכסף מגיע לקרנות. הקרנות שמגיעות, מקבלות את הכסף מדינות זרות, כותבים תוכניות, כותבים תוכניות חינוכיות, וזה עולה לאתר. שם מורה רגיל, מורה סטנדרטי, אומר, אני רוצה תוכנית חינוכית, אז הוא חושב בדיוק כמוך שזה משרד החינוך, הוא זה שמציג את הדבר. משרד החינוך עומד גם נותן את הגושפן כשהמקום הוא לגיטימי, ואז הוא ייכנס, הוא יגלה ליום עצמאות שיעור שמראה איך הערבים מסתכלים על יום העצמאות, שנדע איך להסתכל, כי זה בתכלס כבשנו להם את הארץ, הם הסתכלו על... אז מי מפקח על התכנים האלה? מי בודק את מערכי השיעור של מתח לצורך העניין? זה, אני אשמח שתביאו את שר החינוך ותשאלו אותו מי מפקח. ומי זה? אנחנו צריכים לעשות ארגון מחדש במשרד החינוך, כמות התוכניות החינוכיות. שנכנסות ללא פיקוח, ללא רצון שלנו, הן אדירות, הם שוטפים את זה כל הזמן, וזה נעשה ללא שום פיקוח. ואתם רואים את התכנים האלה ומעבירים את זה לאן? מעבירים את זה לגופי תקשורת, מעבירים את זה לשרי חינוך, אבל צריך לזכור. קיבלתם איזושהי תגובה ממשרד החינוך? לא קיבלנו שום תגובה, אבל צריך לזכור שברגע שמשרד החינוך טיפה ירצה לגעת בזה, אז יתחילו לדבר על חוסר דמוקרטיה, ועל אי אהבה, ואי קבלת האחר, ואיך יכול להיות, וגזענות, והליכוד, וחוסר דמוקרטיה. צריך אנשים אמיצים, שבאמת יבואו וינקו, ויתנו לילדים בישראל את החינוך שכולנו רוצים. החינוך הפשוט לציונות, לאהבת המדינה, ולא לכל מיני פורום משפחות שוקולות שכולל פלסטינאים וישראלים, כי זה בדיוק אותו דבר. וגם אם אפשר, אתה יודע, שארגוני שמאל שממומנים על ידי כל מיני קרנות אירופאיות, אין להם שום עניין ודבר להתערב או בתכנים כאן בישראל. בוודאי. כמו שהם, אגב, לא אוהבים, למשל הגרמנים, שהרוסים מתערבים להם בתכנים, גם הם לא אוהבים את זה. ברור. בעצם התח היה באמת צריך להיות, כמו שאת אומרת, דבר שנמצא במשרד החינוך, שמפקרי משרד החינוך הם אלה שמובילים, אבל בגלל שיש כסף זה תמיד כאילו קל להתפתק, כי יש מישהו שיכתוב לי, יש מישהו שיממן לי, יש מישהו שיעשה לי, וגם יציגו אותי טוב בתקשורת וכדומה. אז אני הולכים ומתפתים לזה. אורן הניג, מרכז ליבה, תודה רבה לך. תודה לך. תודה. ערב טוב. לעניין הבא, שוב, השתלטות פלסטינית על אדמות מדינה. הרשות הפלסטינית נטעה כ-2,000 שתילי זיתים בשטח אש, סמוך לראש העין. יכין זיק, מנהל הפעילות של רגבים, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. בואו תסביר לנו מה גיליתם. בעצם קיבלנו מידע על תופעה שאנחנו רואים הרבה לאחרונה, וזה בעצם שגם הרשות הפלסטינית חוגגת את ט"ו בשבט. בעצם אנחנו רואים תופעה של נטיעות של אלפי שתילים על אדמות מדינה. במקרה הספציפי שאנחנו רואים כאן בתמונה, זה לא סתם אדמות מדינה, זה אדמות מדינה בשטח אש, סמוך לגדר המערכת.
ובעצם זה הדרך של הרשות הפלסטינית להשתלט על מאות דונמים בשטחי C. אם אנחנו מדברים על בנייה בלתי חוקית בשטחי C, אז לבנות בית זה עסק מורכב, אתה משתלט על מעט שטח, לעומת זאת שתילה, אתה משתלט על שטח רחב מאוד, בזמן קצר מאוד, ואחר כך כשאתה בא לבתי המשפט, אתה נמצא בבעיה, כי מתחילים לטעון שהשטח הזה הוא שטח פלסטיני, הוא שטח מעובד, יותר מסובך אחר כך מבחינת המדינה לטעון שזה אדמות מדינה, וזה בעצם של הרשות הפלסטינית, להשתלט על עוד ועוד שטח. ואתם מגיעים, אתם מגיעים לשם, מגלים שיש שם את מלאכת השתילה הזו, ואז מה קורה, פרוצדורלית, משפטית, מה אפשר לעשות בשלב הזה? לדווח למינהל האזרחי? אז מה שאנחנו עושים בדרך כלל במקרים האלה, אנחנו מדווחים לשני גורמים, גם למינהל האזרחי וגם לחתמרים, לחטיבות המרחביות, והם מתחילים לפעול מול הגורמים האלה. יש מקרים, למשל במקרה נטייה שכן באו ועקרו מאות שתילים, אבל יש המון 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 מקרים אחרים של נטייה, של בנייה, של פריצת דרכים, שהמענה של המינהל האזרחי הוא רפוי עד לא קיים, ולצערנו הבדנו בשנים האחרונות אלפי אלפי דונמים בשטחי C, בגלל בנייה לא חוקית וחקלאות לא חוקית. וברגע שמישהו כבר שתל, כלומר יש כבר מטע שמאבדים אותו, יותר קשה לפרק דבר כזה? בסופו של דבר יש מקרים שבהם המנהל בא ועוקר את השתילים, אבל יש יותר מדי מקרים שבהם זה לא נעשה. ואחר כך כשאנחנו פונים לבית המשפט, אז בדרך כלל המנהל מצליח להתחמק מזה. הוא לא אוהב להגיע לאירועים של חיכוך, ולכן איפה שהוא יכול להתחמק מזה או מתחמק מזה, אנחנו כמובן מפעילים עליו לחצים מאוד מאוד גדולים כדי שיפעל יותר ויותר. לצערנו אנחנו מרגישים שיש היום הבנה במערכת על מה שנקרא המערכה על שטחי C, זאת אומרת מבינים שהרשות מנסה להשתלט וחייבים להגיב, אבל לצערנו המענה שהצבא והמינהל האזרחי ומשרד הביטחון וממשלת ישראל נותנים לאירוע מאוד מאוד מסוכן הזה, הוא מינורי עד לא קיים. שליד איזה כפר, ליד איזה... כדי להביא אותם לפעמים. דרך אגב, יכין ליד איזה כפר ערבי נמצא האזור הזה שבו... אז בעצם מה שאנחנו רואים כאן, זה נמצא ליד דיר בלוט, זה כפר שנמצא מתחת לבדואל, באזור בדואל, עלי זהב, לשם, ובעצם הבניינים שאנחנו רואים באופק זה ראש העין, זאת אומרת, זה נמצא ממש קילומטר וחצי מראש העין, ולא סתם הם בחרו במקום הזה, זאת אומרת, למרות שהוא אדמות מדינה, למרות שהוא בתוך שטח אש, הם בחרו באזור הזה, כי הוא ממש ממש סמוך לקו הירוק, סמוך לראש העין, והם רצו להראות, זה אדמות מדינה, ליד גדר מערכת, ליד ראש העין, תוך שטח רש, ואותנו זה לא מעניין, אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים, אנחנו גם כאן נשתול, כי השטח הזה שייך לנו, כן. ולצערנו, ממשלת ישראל, והמינהל האזרחי ומשרד הביטחון, לא פועלים מספיק בשביל להשליט את המשילות הזאת. ראינו גם בחודשים האחרונים לא מעט ניסיונות בנייה פלסטינית שם ליד כפר אדומים. נכון, בעצם כפר אדומים זה דוגמה אחת, בעצם ליד חאן אל אחמר הידוע, יש עוד מאחז בדואי חדש שמתרחב כל הזמן, אבל עוד פעם, זה מקרה אחד מתוך מאות מקרים, אנחנו פותחים מאות תיקים בשנה על בנייה בלתי חוקית, מקבלים על מנהל האזרחי בדרך כלל את אותה תשובה, שאין לנו כוח אדם ואנחנו נעבוד לפי סדר עדיפויות, ובסוף מתוך אלפי מבנים שנבנים כל שנה, נהרסים מספר עשרות מבנים מצומצם מאוד, והפלסטינאים מבינים את זה ומשתלטים ככה לשטח. בזמן שמדינת ישראל חולמת, הפלסטינאים קובעים עובדות בשטח. יכין זיק, מנהל הפעילות של רגבים, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר צפוי להיות מעונן חלקית, עם עננות גבוהה, הולכת להיות עלייה קלה בטמפרטורות, והן תהיינה גבוהות מהרגיל לעונה. ביום רביעי יהיה מעונן חלקית עם ירידה קלה בטמפרטורות, ולקראת הלילה ברביעי יחל לרדת גשם. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. יד אחרינו עודד מנשה, ובשבע, שמעון ריקלין, מרחבת הבימה, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.